בורסת בייביט זאת בורסה אחת הגדולות בעולם של קריפטו, שדרכה אנחנו בעצם קונים ומוכרים מטבעות קריפטו. מה שיהיה היום בסרטון, בהתחלה אני אהיה איתכם ממש מההתחלה איך נרשמים לבורסה, אחר כך נעשה את ההפקדה הראשונה ביחד, נפקיד כסף בעצם מחשבון הבנק, מכרטיס אשראי ישירות לבורסה, אחר כך אני אראה לכם איך קונים ומוכרים מטבעות קריפטו בתוך הבורסה, אחר כך יהיה בעצם הסבר קצת על עסקאות של מינוף, מה זה אומר מינוף, וכמובן כל מיני סוגי פקודות, אני אסביר עליהם. אחר כך אני אסביר איך שולחים מטבעות קריפטו מחשבון לחשבון, מאחד לשני, אתה יכול לשלוח לחבר שלך, אני מסביר הכל. הסרטון יהיה די ארוך, לכן אני רוצה בעצם שתעשו איתי ביחד את הפעולות האלה, תתנסו איתי ביחד אחד ואחד מהפעילויות האלה. אני גם אחלק את הסרטון לשלושה חלקים בתוך הסרטון הגדול, לפני כן אתן כאילו הקדמה מה הולך להגיע, ואז בעצם שיהיה מאוד מאוד פשוט ולא יתערבב הכל ביחד. יאללה, בוא נתחיל בהרשמה. אחרי שהורדנו את האפליקציה מהחנות הרגילה, ניכנס לזה לאפליקציה. לשלוח התראות, לא צריך שישלח התראות. ויש לנו פה למטה sign up and log in, זה יירשם או יתחבר. אם זה יתחבר, זה במידה וכבר יש לכם חשבון פתוח. יירשם זה אם אתם רוצים להירשם מההתחלה. אז תלחצו על יירשם, פה יש לנו מדינה, לוקיישן, תלחצו ישראל ונלחץ על create account. נתחיל חשבון. לפעמים זה מראה את זה במצב הזה, זה במצב שהוא מבקש רק אימייל וזהו. זה במצב שאתם צריכים להתחבר. אם אתם רוצים להירשם מההתחלה, יש לנו פה sign up למעלה, נלחץ על זה, נרשום פה את כתובת האימייל. אחרי שמילאנו את הכתובת של האימייל, בואו נלחץ על sign up now, יירשם. פה יש את הפאזל הזה, צריך להשלים אותו. עכשיו אמור להישלח הודעה לאימייל עם 6 מספרים. עכשיו צריך ליצור סיסמה. העניין בסיסמה הזאת שיהיה גם אותיות גדולות באנגלית, גם אותיות קטנות באנגלית וגם מספרים. בואו נראה שזה יאשר לי את הסיסמה. יש לנו סיסמה. שוב פעם חבר'ה, לסיסמה אם זה לא נותן לכם, אתם צריכים גם אותיות בקטנים באנגלית, גם אותיות בגדולים וגם מספרים. תשלבו את כולם ואת הקוד שאתם רושמים, שימו את זה באיזה מקום בצד, תרשמו את זה ושלא יאבד לכם. שלב הבא, אוקיי, עד עכשיו עשינו רק אימייל וסיסמה, עכשיו אנחנו בעצם רוצים להתקדם לאימות הבא. בואו נלחץ. תקדם. KYC זה בעצם אימות, אפשר לעשות את זה או עם רישיון נהיגה, או עם תעודת זהות, או עם פספורט, דרכון בעצם. אני אבחר בתעודת זהות. בואו נלחץ פה. Continue. Prove email address, yes, ID. עוד פעם, אז עוד פעם נרשום פה את האימייל. עכשיו בעצם הוא יבקש שנצלם לו את ה-front of ID, זאת אומרת הקדימה של התעודת זהות. ונתקדם. עכשיו הוא רוצה שנהפוך את התעודת זהות. ונתקדם. עכשיו מה שהוא יבקש זה את הפרצוף. וזהו חברים, עכשיו החשבון מאושר אחרי שהוספנו גם את האימייל ואת הסיסמה שיצרנו, אחר כך הוספנו גם תעודת זהות והראינו את הפרצוף שלנו. עכשיו מה שנשאר לנו בשביל האימות הסופי זה לקנות קריפטו. אז יאללה, בואו נעשה את ההפקדה הראשונה שלנו.
לבורסת בייביט. תלחצו על ביי קריפטו, מה שמופיע לנו, לא הביי קריפטו, מה שאתם רואים למעלה בצהוב, יש למטה 4 עיגולים, תלחצו על ביי קריפטו. יופי. עכשיו יש לנו ביי. קודם כל אנחנו שמים כמה כסף אנחנו רוצים ב-ILS. ILS זה אומר שקל, מטבע שקל ישראלי. נרשום פה, המינימום הפקדה זה 35 שקל, נרשום 35, כי זה לא חשבון שלי, אז אין עניין להכניס יותר מזה. עכשיו ביי, מה אני רוצה לקנות? לפעמים זה יראה פה נגיד ביטקוין, אוקיי? זה יכול להראות פה ככה, BTC, ואז בעצם אני קונה ב-35 שקל, חלקי קטן מביטקוין. עכשיו, אני לא ממליץ לקנות ישירות במטבע, אני ממליץ לקנות USDT, USDT זה מטבע בשווי דולר כמו שאמרנו, ואז אחר כך כבר עם ה-USDT, עם המטבע שווי דולר, אנחנו יכולים לקנות איזה מטבע שבא לנו, בכמה שבא לנו. אז נלחץ פה תמיד על USDT, ושוב פעם, 35 שקל, נקנה USDT, נשלם עם גוגל פיי נשלם, נעשה continue. אז אחרי שרשמנו בכמה ILS אנחנו רוצים לקנות, ואחרי שכבר בחרנו איזה מטבע אנחנו רוצים לקנות, שבמקרה הזה זה USDT, נלחץ פה גוגל פיי, נלחץ על פיי, ופה זה יראה לנו כל מיני נתונים, בכללי לוחצים על continue, זאת אומרת להמשיך, ואז בעצם אם אין לכם אשראי בגוגל פיי אתם תצטרכו אתם עכשיו למלות את כל הפרטים של האשראי, ואז להמשיך. אם לא, אם כבר יש לכם שמור, פשוט תלחצו על המשך. הופה, עכשיו זה מכניס אותנו לשלב, זה ייתן לכם את זה רק בהפקדה הראשונה. בכל ההפקדות בדרך כלל זה אוטומטית עכשיו נותן לכם עוד איזה קוד 2 וזהו, אתם כבר מפקידים את הכסף לתוך החשבון, אבל זה רק בהפקדה הראשונה, תצטרכו למלות פה את הפרטים. יאללה, address line 1, זה בעצם מה שהוא מבקש, הוא מבקש את הכתובת הרגילה שלכם, תרשמו אותה באנגלית. אז רשמנו פה את הכתובת, פה יהיה city, תרשמו את העיר, הכל באנגלית. את זה אתם לא צריכים למלות, את מה שמגיע אחרי העיר. מדינה כמובן ישראל. ואחר כך פה אתם צריכים לרשום את המיקוד. אז אחרי שמילינו את המיקוד ומילינו פה הכל, נלחץ שוב פעם על confirm. אז אחרי שכבר מילינו את הכתובת ושמנו את האשראי והכל, יהיה לנו פה עוד שאלון, שוב פעם, זה רק הפקדה של פעם ראשונה. מה שתמלאו בשאלון הזה אני ממליץ, תלחצו פה buy crypto with one card ו-500. אחר כך יהיה לכם את השאלון הזה שבעצם בודק את המצב, איזה מצב אתם נמצאים מבחינת תעסוקה והכל. גם פה תרשמו את המצב שלכם ו-next. מה הלאה? שוב פעם, הוא נותן לנו פה, שוב פעם, ישראל, ושוב פעם הוא מבקש את העיר, ו-next. ושאלון אחרון, פה בעצם הוא בודק אם יש לנו קשר למישהו פוליטי, התשובה היא לא, ופה הוא בודק האם נשתמש במוצר הזה לשימוש אישי או שנשתמש בו למטרות עסקיות או לא משנה מה, תרשמו כן זה למטרה אישית וסומבית, נשלח לו. ונמשיך, ועוד פעם נמשיך, confirm. עכשיו אחרי שעשינו הכל, לפעמים שאנחנו מוסיפים את הכרטיס, אז בעצם אמור להישלח מספר של 6 ספרות. הוא בעצם אמור להישלח למספר טלפון שעליו מחובר הכרטיס. זהו חברים, עכשיו יש אישור, עכשיו הופקד לנו בדיוק $10, שזה בדיוק ה-35 שקל שהכנסנו, והנה נראה את זה עכשיו בחשבון, זהו, יש לנו את זה בפנים. טוב, אז אחרי שהפקדנו כסף, שימו לב. בואו נמשיך בסקירה. הכי למטה, אם תרדו מהאפליקציה הכי למטה, יש לנו פה 5 אפשרויות מסוימות, כל אחד מהם נותן לנו אופציה אחרת. עכשיו אנחנו על אום, אוקיי? אתם רואים איפה אני לוחץ? על אום, אוקיי?
זה בעצם דף הבית שמראה למעלה אנחנו רואים כמה כסף יש לנו עכשיו, אפשר גם להסתיר את זה אם לוחצים על העין, זה מראה כמה כסף יש לנו עכשיו, שווי דולר, USD אמרנו זה דולר. זה מראה כמה כסף יש בכללי, גם אם נגיד עכשיו מתוך ה$10 קניתם $5 ביטקוין ו$5 איתריום, לא משנה מה, זה מראה את כל הכסף הכללי שיש לכם. טוב, זה בכללי דף הבית, לא כזה מעניין, פה נותן לנו כל מיני מטבעות, לא כזה משנה לנו. עכשיו, אם אנחנו יורדים עוד אחד למטה למרקט, פה אנחנו רואים כל מיני סוגים וכל מיני דברים. אני לא אתחיל לגעת איתכם בהכל, אבל אני אגע איתכם בדברים החשובים. תעבירו את זה לפייבוריט, איפה שאני עכשיו, ופה אני רוצה שתשימו רשימת מעקב. זאת אומרת, זה יהיה הרשימה של המטבעות שאותם אתם רוצים יותר לקנות ולמכור, לעקוב אחריהם, אפשר גם לעקוב אחריהם והכל. עכשיו אני רוצה שאנחנו נוסיף את המטבעות שאנחנו רוצים להוסיף, אוקיי? ואיזה צמדים אנחנו רוצים, זאת אומרת BTC, ביטקוין מול מה? אמרנו אנחנו רוצים מול USDT, זה המטבע שאנחנו נשתמש בו. אז שוב פעם נלחץ BTC, USDT, נלחץ עליו, ושימו לב על מה אני לוחץ עכשיו. עכשיו בעצם אני נלחץ פה על הזה של הגרף, שיראה לנו את הגרף, ואני לוחץ כוכב. אוקיי, עכשיו כשאני אכנס לפה, הפייבוריט שלי יהיה ביטקוין. עכשיו אני רוצה להוסיף נגיד עוד כמה, נגיד עכשיו אני רוצה להוסיף גם איתריום. אז יש לי ETH, עוד פעם מול USDT, לוחץ, ומוסיף עוד פעם כוכב. בואו נוסיף עוד איזה מטבע. סול, גם נסמן כוכב. לא משנה, איזה מטבע פשוט שאני אגיד לכם שאתם רוצים להוסיף לרשימת המעקב, מטבע שאתם רוצים אתם לעקוב אחריו, לא משנה מה, פשוט תוסיפו, תראו שהוא מול USDT, וזהו, שימו אותו פה בעצם. אז כמו שאמרנו יש לנו פה את הבית, אחרי זה יש לנו פה את המרקט עם פייבוריט, עם המטבעות האהובים עליהם שאנחנו עוקבים אחריהם, אחרי זה יש לנו פה טרייד, טרייד זה בעצם מראה לנו פה את כל הגרפים, אוקיי? את כל הגרפים, זה פחות משנה כי גרפים והכל, אנחנו עושים את זה בכלל בטריידינג ויו. זאת אומרת גרף אנחנו לא לומדים לקרוא פה, אנחנו לא לומדים לנתח אותו פה, אנחנו לא לומדים ללמוד מתי להיכנס ומתי לצאת דרך בייביט. בייביט אנחנו צריכים את זה נטו לקנייה ומכירה של הנכס מסוים, ביטקוין למשל. אז טרייד לא כזה מעניין אותנו, יש לנו פה ארן, זה כל מיני אופציות שאתם מפקידים מטבע שיש לכם, מקפיאים אותו באזור מסוים, ואז אתם מקבלים אחוזים מסוימים. נגיד אתם מפקידים, מאוד דוגמה, $100 שווי איתריום, ומקבלים 3% בשנה, כמו פיקדון בנקאי כזה, משהו כזה. אני לא כזה ממליץ על זה, כי אנחנו יותר סוחרים, אנחנו רוצים לקנות ולהיות מאוד מאוד נזילים עם הכסף, עם המטבע שיש לנו, למכירה ולקנייה. אז זה לא משנה לנו, אני לא מתייחס לזה, אני לא מתעסק בזה. אחר כך יש לנו מצד ימין למטה את ה-assets, זה בעצם הארנק שלנו. פה בעצם אנחנו נראה את כל המטבעות, פה אמור להיות כל המטבעות שקנינו, ואמור להראות לנו בכמה שווי דולר אותו מטבע שקנינו. עכשיו יש לנו רק USDT ו-10, 10.3772, בדיוק כמו שאתם רואים פה, זה בעצם הנכס היחיד שיש לנו בארנק, ושווי כל הארנק רואים פה למעלה, איפה שליד העין. עכשיו אני רוצה לגעת איתכם פה בעוד כמה דברים, איך בעצם אנחנו קונים ואיך אנחנו מוכרים. אז ניכנס למרקטס, שימו לב, וניכנס פה נגיד ביטקוין, אוקיי? ביטקוין. עכשיו אנחנו רוצים לקנות, יש לנו פה buy, sell, אתם רואים פה למטה את ה-buy, sell? יופי. buy, ירוק זה קנייה, sell, אדום זה מחירה, אין לנו מה למכור כי אין לנו ביטקוין עכשיו, אז פשוט נלחץ על buy. ויופי, אתם רואים פה עכשיו, יש לי פה את $10 האלה. עכשיו בואו נעבור על כל האופציות שיש לנו בעצם לקנייה. אז, קודם כל שימו לב שאתם על buy ולא על sell, אוקיי, נגיד על buy. רואים פה את הכמות USDT שיש לכם, אחר כך יש לנו לימיט. יש לנו לימיט מרקט ויש פה עוד כל מיני אופציות. אני אתעסק חבר'ה רק בלימיט ומרקט, זה מה שתשמעו אותי מדבר. אז מה זה מרקט? הנה עכשיו לחצתי על מרקט. מרקט אנחנו שמים פה בעצם כמה דולר אנחנו רוצים להיכנס, עם כמה דולר אנחנו רוצים לקנות ביטקוין. יש לנו עכשיו $10, אנחנו רוצים לקנות עם $4 ביטקוין, אוקיי? אז מראה לנו 4 USDT. באותה מידה אפשר גם פה זה בעצם כל השווי של
USDT שיש לנו, אז אפשר למתוח פה, הנה עכשיו אפשר למתוח פה באחוזים, כמה אחוז מהתיק מה-USDT אנחנו רוצים להכניס לתוך הביטקוין, אז פה אנחנו רואים שסימנו ואנחנו רואים עכשיו 4.1 USDT לקנות ביטקוין, ואז פשוט מאוד אנחנו לוחצים ביי, וקנינו. זהו, ראיתם, עכשיו יש לי פה למטה 6.2, ומקודם היה לי 10 נקודה משהו, לא משנה. אז בקיצור קניתי עכשיו ביטקוין. עכשיו איפה זה נמצא אם אני עכשיו רוצה לבדוק? יוצא מפה, נכנס עוד פעם לאסט, לארנק, והנה פה אני רואה את כל הנכסים שיש לי. יש לי USDT 6.2 וביטקוין יש לי 0.000 משהו ביטקוין, כי קניתי חלקיק מאוד מאוד קטן רק ב$4, אבל אם אני רוצה לראות כמה מתחת ל-0.00 יש לי 4.1 USD, זאת אומרת הביטקוין שלי עכשיו שווה 4.1 דולר, כי זה בדיוק מה שקניתי איתו. אם הביטקוין עכשיו יכפיל את עצמו, אז יהיה לי 8 דולר. אוקיי? אם הביטקוין עכשיו על 70,000 דולר והוא יעלה ל-140,000 דולר, אז יהיה לי פה 8 דולר. פשוט. עכשיו אנחנו נגיד רוצים למכור את הביטקוין, מה שנעשה זה שוב פעם ניכנס ל-BTC, סל, פעם נלחץ על סל, שימו לב שאתם לא על ביי, אתם על סל, ופשוט אתם רוצים למכור הכל, פשוט אני מחליק את הכל פה, שם לב שאני על מרקט ומוכר. סל, זהו, נכנס עוד פעם לביי, דקה אחת, והופה, הנה עוד פעם, אנחנו על 10.3 דולר. זה היה אופציית מרקט. ומה זה אופציית לימיט? תשמעו אותי הרבה פעמים אומר את המילה לימיט, לימיט הכוונה היא, אם ביטקוין נגיד עכשיו על 70,000 דולר, אני אומר, רק אם ביטקוין יורד ל-60,000 דולר אני קונה, אם לא אני לא קונה. אז מה זה אומר דבר כזה? אני לוחץ על לימיט, מכניס פה איזה מחיר אני רוצה לקנות במידה והביטקוין ירד ל-60, באיזה מחיר אני רוצה לקנות ביטקוין? ב-60,000 כמו שאמרנו. עם כמה USDT אני רוצה לקנות ביטקוין. פה אני ממלא נגיד עם 5 דולר. וזהו. חוץ מזה אני לוחץ ביי, פשוט ביי. זהו. עכשיו, ירד לי כבר מפה ה-5 דולר, אבל עוד לא נכנס לי הפקודה, זאת אומרת, עוד לא נכנסתי לביטקוין, רק אם המחיר באמת היה יורד ל-60 עכשיו, אז הייתי נכנס. מה שזה אומר דבר כזה, שאם עכשיו התחרטתי ופתאום אני חושב שאני לא רוצה לקנות אם הביטקוין ירד ל-60, לא משנה מה הסיבה, פשוט יורדים פה למטה ולוחצים cancel. אתם רואים cancel, מבטלים וזהו, הכסף חוזר לפה, בלי עמלות, זה פקודות שאתם יכולים תמיד יכולים להשאיר אותם, וזהו. אז זה בעצם קנייה ומכירה בספוט. מה זה אומר ספוט? ספוט זה אומר אני קונה את הנכס עצמו. אוקיי? קניתי עכשיו ביטקוין, אוקיי? מכרתי עכשיו ביטקוין, זה נקרא ספוט. אתם רואים פה אני על ספוט? יופי. עכשיו יש את עולם המינוף, למנף כסף, מה שנקרא חוזים עתידיים, פיוטרס, כל אחד קורא לזה שם אחר, לא משנה. אני בכל מצב, בהמשך אני אספר לכם על האסטרטגיה שלי ואני אסביר שאני לא ממליץ על מינופים בכללי, אבל אני כן רוצה שתדעו על האופציה הזאת. אז עד עכשיו היינו בספוט, עכשיו אני רוצה שנעבור פה. זה בעצם האופציה של המינופים. שוב פעם, פה נרשום איזה נכסים אנחנו רוצים לסחור עליהם במינוף. נגיד BTC ביטקוין, אבל שימו לב, הוא נותן לי פה עכשיו, יש פה למעלה All Spot ואת האופציה של המינוף. אני כמובן נבחר את האופציה של המינוף, פה כי עכשיו אני רוצה להוסיף את זה לאופציה של המינוף. עוד פעם לוחץ כוכב, נכנס עוד פעם למרקט, וזה הספוט, זה הרשימת ספוט, זה הרשימת נכסים בפיוטרס עם מינוף. עוד פעם פה נלחץ איתריום נגיד, ETH, ועוד פעם נלחץ פה, נוסיף, שנייה, יופי, בואו נוסיף XRP נגיד, XRP בשביל שנוכל להבדיל נגיד בין הרשימות, זהו. אז שוב פעם, נכנס פה למרקט, יש לנו את רשימות המעקב. אם אני רוצה לקנות נכס בספוט, אני לוחץ פה על ספוט, אם אני רוצה לקנות נכס עם מינוף, אני לוחץ פה על האופציה הזאת. אוקיי, שוב פעם, עכשיו אני אסביר קצת מה זה מינוף. אז בואו נסביר עכשיו על קנייה עם מינוף. עד עכשיו דיברנו על קנייה בספוט, שאני קונה את הנכס עצמו ומוכר את הנכס עצמו. עכשיו אני אדבר על קנייה במינוף. אז אחרי שהוספנו פה הכל לרשימה, בואו רגע ניכנס ל-XRP. יש פה את הלחצן הזה בעצם של הגרף, ויש פה את הלחצן של הרשימה, פה בעצם אני מחליט עם כמה אני רוצה להיכנס, איך אני רוצה להיכנס והכל. ויש לנו פה אופציה לבחור מינוף. אתם רואים? יש פה עד 75 מינוף. מה זה אומר מינוף?
מינוף זה אומר דבר כזה, אתה יש לך נגיד $10, אתה רוצה להרוויח נגיד יותר כסף, לא משנה מה הסיבות, אתה נגיד לוחץ מינוף x10, אוקיי? מה שאומר שעכשיו יש לך 10 שקל כפול 100 שקל כפול 10 בעסקה הזאת, מה שאומר שנכנס עם 100 שקל לעסקה, ואז כל אחוז שהגרף עולה אתה מרוויח המון, וכל אחוז שהגרף יורד אתה מפסיד המון, אוקיי? זה הדיל בעצם. הבעיה היא שאם נגיד אתה שם מינוף קצת גבוה, מספיק 7, 8, 10, 25, לא משנה איזה מינוף, והביטקוין או לא משנה איזה נכס ירד קצת יותר מדי, אתה מפסיד את כל הכסף, אוקיי? אתה מפסיד הכל ואין אופציה לחזור לזה. לעומת זה בספוט, תמיד יש את האופציה שאתה יכול, אם נגיד קנית את הנכס, הנכס ירד, זה לא משנה. זה לא משנה שהוא ירד. עדיין אתה מחזיק בנכס. נגיד קניתי ביטקוין אחד, אוקיי? קניתי אותו ב-100,000, הוא ירד ל-10 שקל נגיד, סתם דוגמה. עדיין יש לי ביטקוין, פשוט הביטקוין שווה פחות. אז פה במינוף, אם אני אקנה ביטקוין באזור מסוים והביטקוין ירד עד אזור מסוים, יתאפס לי הכסף. התהליך של האיפוס כסף הזה נקרא ליקודיישן. אז יש לנו פה בעצם לבחור מינוף, ויש לנו פה לבחור לימיט או מרקט, באיזה מחיר אני רוצה שהפקודה, הכניסה שלי מינוף, תתבצע בלימיט או במרקט. כמו שהסברתי מקודם, הלימיט ומרקט תקף בדיוק לפה, אני עכשיו אשים את זה על מרקט שיהיה יותר קל. עכשיו, עוד פעם, עם כמה דולר אני רוצה להיכנס ל-XRP, שנייה, שימו לב. עכשיו זה מראה לי כמה XRP אני רוצה לקנות, אני לא ממליץ, פשוט תלחצו פה ושימו על USDT, שיראה לכם את הקנייה ב-USDT. זאת אומרת, עם כמה USDT אתם נכנסים עכשיו למטבע. עכשיו אני שמתי מינוף 10, כמו שאמרתי, העברתי את זה ל-USDT, נגיד נכנס עם $5 ונלחץ לונג. אוקיי, שנייה אחת אני אתן הסבר. לונג זה אומר אני מהמר שהנכס יעלה, שורט זה אומר אני מרוויח מהירידה של הנכס. נלחץ רגע לונג, ונכנסנו לעסקה. איפה העסקה הזאת נמצאת? יש לנו פה פוזיציות. פה הפוזיציה שלי עכשיו פתוחה, וזה מראה לכם ממש בלייב כמה אני מרווח, כמה אני מופסד, אם זה באחוזים, אם זה בדולר. מצד ימין זה האחוזים, מצד שמאל זה הדולר, כמה דולר, עכשיו נגיד אני מופסד 0.0106 דולר, כאילו ממש, סכומים ממש ממש נמוכים, כי נכנסתי גם עם $5 וגם עם מינוף 10, שזה לא מינוף מאוד מאוד גבוה. עכשיו נגיד אני רוצה לסגור את העסקה, אני פשוט לוחץ close B, לוחץ, ועם כמה אני רוצה לצאת, יש לנו פה אופציות עם כמה, פה עכשיו אני אצא עם 100% מהעסקה, ויצאתי מהעסקה. אותו דבר אני יכול לעשות לשורט, מה שאני עושה בדיוק את אותו תהליך, נגיד נכנס עם מינוף 10, נגיד נכנס עם כל התיק, ולוחץ שורט. הנה עכשיו נכנסתי לעסקה פה, לפוזיציות פה, לשורט. עכשיו אני רוצה לסגור, סוגר את העסקה עוד פעם, ויש לי פה את הכסף חזרה. עכשיו אני רוצה שנייה להסביר על עוד אופציה שיש. שוב פעם, אני מסביר את כל האופציות, למרות שאני לא בהכרח סוחר בהכל ואני לא ממליץ לסחור בהכל. אני אסביר רגע על סטופ לוס וטק פרופיט. פקודת סטופ לוס, שימו לב, אני לוחץ פה. יש לנו פה סטופ לוס. זה נגיד עכשיו אני נכנס לעסקה, כמו שאמרתי, מרקט, נכנס עם $5. אתם רואים? בגלל שעכשיו אני עם מינוף 10 ואני עם $10, אז שאני שם פול זה מראה לי $100, 99, כאילו לוקח קצת עמלות, אבל הוא ישר ממנף לי את הכסף, כפול 10. אז נגיד עכשיו אני שם פקודה של סטופ לוס. סטופ לוס זה פשוט מאוד אומר דבר כזה, אם המחיר יורד עד לאזור מסוים אחרי שנכנסתי, שיצא לי אוטומטית, אוקיי? נגיד, בשביל הדוגמה עכשיו, נגיד XRP על 1.48, אז אני אומר, אם המחיר יורד ל-1.3, שיצא לי אוטומטית. אז ברגע שהמחיר ייגע שם ונכנסתי לעסקה, המחיר יוצא אוטומטית. טק פרופיט זה אומר, נגיד נכנסתי לעסקה, העסקה עלתה, אני רוצה ללכת לישון או לא משנה מה, אני שם טק פרופיט נגיד ב-1.9, אז אם XRP מגיע ל-1.9, שיצא לי אוטומטית מהעסקה. פשוט מאוד, אוקיי? טק פרופיט, מתי אני רוצה לקחת רווח, סטופ לוס, כמה אני מוכן שהמחיר ירד נגדי, בשביל שזהו, יצא לי אוטומטית מהעסקה. כי כמו שאמרנו, אם זה לא יצא לי אוטומטית מהעסקה, בעסקאות עם מינוף,
העסקה יכולה להתאפס לגמרי. יש גם את האופציה של סטופ לוס וטייק פרופיט גם בספוט, לא רק בעסקאות עם מינוף, גם בספוט. אם נגיד נכנסתי עם ביטקוין ב-90,000, אם יורד ל-80 אני רוצה לצאת, שיצא לי אוטומטית, זה הסטופ שלי, ואותו דבר גם טייק פרופיט, מתי אני רוצה שאם הביטקוין יגיע לשם שיצא לי אוטומטית. זהו בעיקרון. אז עברנו היה לנו קנייה בספוט, שזה ממש buy ו-sell, קנייה, מחירה, פשוט מאוד, מחזיק בנכס עצמו. היה לנו פה את האופציות של המינוף, קונה נגיד ביטקוין, נכנס פה, בוחר כמה מינוף אני רוצה להיכנס, מרקט או לימיט, בוחר עם כמה דולר אני רוצה להיכנס, שם סטופ לוס או טק פרופיט, מה שאני בוחר לשים או שאני לא שם בכלל, נכנס לעסקה, ואם אני רוצה לבטל את העסקה גם הסברנו איך אנחנו עושים את זה. זהו, אז אנחנו יודעים איך להיכנס לעסקאות, אנחנו יודעים מה זה מינוף, אנחנו יודעים מה זה liquidation, שהכסף מתאפס לגמרי, אנחנו יודעים מה זה long short, buy sell, זהו, אז זה כבר אנחנו יודעים. בואו נתקדם הלאה. ושוב פעם חבר'ה, אני נותן פה עוד איזה דגש קטן. אם אתם נכנסים נגיד לספוט או לפיוטרס או לעסקאות עם מינוף, זה לא משנה, ומה שאתם עושים בעצם זה נכנסים לפה ואתם רואים 0 USDT, אוקיי, אתם לא מזהים איפה הדולר שלכם למרות שהפקדתם ויש בחשבון והכל, אתם לוחצים פלוס, טרנספר, ולפעמים אתם צריכים ללחוץ פה, עכשיו זה לא נותן כלום, לוחצים פה, משנים כיוון וקונפירם. זהו, והכסף נכנס לפה, פשוט מאוד, אוקיי? עכשיו אני אסביר על העברות כספים. זאת אומרת, אם עכשיו יש לי פה בארנק, לא משנה, דולר מסוים, מטבע מסוים, אני רוצה להעביר אותו לחבר שלי, או אני רוצה להעביר אותו לארנק אחר שיש לי, לבורסה אחרת שיש לי. לא משנה למה, אני אסביר איך עושים את העברה הזאת. כמובן ההעברה הזאת היא על רשת הבלוקצ'יין, זאת אומרת על הטכנולוגיות שדיברנו עליהן בהתחלה. או שאם נגיד אתם רוצים למכור עכשיו אתם רוצים למכור לחבר או לסתם מישהו שאתם מכירים קריפטו, אתם פשוט עושים לו העברה לחשבון שלו, זה עובר מאוד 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 מהר, והוא נותן לכם כסף. אז איך עושים העברה? נכנסים קודם כל לאסט, אוקיי, פה לארנק, ונכנסים פה לאופציה של החץ שפונה כלפי חוץ, זאת אומרת אני רוצה לשלוח למישהו אחר, לוחצים פה, לוחצים פה, אופה, שימו לב, בשביל לשלוח פעם ראשונה לחשבון מסוים, בשביל להצליח בכלל לעשות את האופציה הזאת של העברות כספים, תצטרכו לעשות פה עוד איזה אימות מסוים על האימותים שכבר עשינו, אז יאללה בואו נעשה את זה עכשיו ביחד. Set up now, בואו נתחיל לעשות הכל. טוב, קודם כל האימייל, נשלח אלינו קוד לאימייל, שימו לב חבר'ה, אחרי שעשינו כבר את האימות של אימייל, הוא מבקש ממנו עוד אימות, ובשביל האימות הזה נצטרך רגע להוריד אפליקציה שנקראת מאמת עסקאות של גוגל, משהו כזה. אני כבר רשמתי את זה בחנות, זה יכניס אתכם אוטומטי. הנה, מאמת החשבונות של גוגל, זה כבר אצלי פתוח, תיכנסו לזה. אחרי שנכנסתם, שימו לב, אני כבר יש לי פה כל מיני ארנקים וכל מיני עניינים, תיכנסו לפלוס. אוקיי, אם אתם צריכים להירשם, לעשות איזה הרשמה, אימייל, משהו לאפליקציה, תעשו איזה זריז, זה אמור לקחת כמה שניות. אחר כך תלחצו פה על פלוס, אתם רוצים להוסיף עוד פעם, בעצם פה אתם רוצים להוסיף את הארנק, את הקוד מסוים שהבורסה נתנה לכם. אז שנייה אחת, תלחצו פלוס, תלחצו על הזנת מפתח להגדרה, שם הקוד. איך אתם רוצים לקרוא לקוד הזה? נגיד זה בייביט, נגיד זה בבורסת בייביט, אז פשוט מאוד, תלחצו נגיד בייביט, אני ארשום טסט כי זה חשבון ניסוי, כל אחד יקרא לזה איך שבא לו, זה לא באמת שונה. המפתח, שימו לב, זה חשוב, את המפתח אתם לוקחים מפה, קופי קי, אוקיי, עושים קופי, לוחצים פה, הדבק מפתח, מבוסס זמן תעשו, והוספה, אוקיי? יופי, עכשיו זה ייתן לכם פה את הארנק. אני יש לי פה כמה, אבל לכם זה פשוט ייתן אחד.
בדיוק בשם שנתנתם, ושימו לב, כל בערך 30 שניות משתנה קוד חדש. זה בעצם אחת ההבטחות הכי חזקות שיש בעולם, בשביל שלא יוכלו לגנוב לכם כסף מהחשבון, ובשביל שהדבר הזה יהיה כל כך מובטח. אז מה שאתם עושים זה דבר כזה, חוזרים חזרה לאפליקציה, לבורסה, לבייביט, לוחצים Next. עכשיו הוא יבקש מכם את הקוד, שימו לב שאתם מספיקים בזמן, נגיד אני עכשיו בספק שאני אספיק לרשום את 6 הספרות שרשומות פה, אז אני מחכה שיתחדש ל6 ספרות חדשות, 693, 3, 2, 1, 4, וזהו. יאללה חבר'ה, אז אחרי שעשינו את כל האימותים שצריך, עשינו את האימות של תעודת זהות, של אימייל, עשינו את המאמת הזה של גוגל, הורדנו את האפליקציה והכל מסתדר, עכשיו איך אנחנו מעבירים כסף לחשבון אחר או לבן אדם אחר. לוחצים פה, withdraw, לוחצים פה, אופציה ראשונה, בוחרים איזה מטבע אנחנו רוצים להעביר לו, נגיד USDT, עוד פעם, לוחצים פה, לוחצים על האופציה הראשונה, פה זה כתובת מסוימת שאותו בן אדם שאנחנו מעבירים לו אמור לשלוח לנו את הכתובת הזאת, ואז אנחנו רושמים אותה פה, נניח והכתובת היא לא משנה מה, דרך אנחנו פשוט נעשה העתק מהכתובת שהוא שלח לנו ונדביק את זה פה, כי זה כתובת ארוכה ומסובכת. עוד מעט אני אדגים גם איך אנחנו מביאים למישהו כתובת שלנו. אחרי זה אנחנו בוחרים על איזה רשת אנחנו רוצים להעביר. אוקיי, ראיתם פה לחצתי על נטוורק, איזה רשת אנחנו רוצים שיעבור הכסף שאנחנו מעבירים לו. אני מאוד אוהב את האופציה של TRC 20, האופציה הראשונה בדיוק שהוא מביא פה. אחר כך הוא נותן לנו אופציה לבחור עם כמה USDT אנחנו רוצים להעביר לו, פשוט מאוד, נגיד 10. אחר כך הוא נותן לנו לבחור איזה אופציה אנחנו רוצים להעביר את זה. יש לנו פה אופציה, פשוט נבחר את זה מהאופציה שאנחנו רואים שיש לנו כסף. הנה אנחנו רואים פה בצד, מצד ימין שיש לנו פה כסף, נלחץ פה על האופציה הזאת. וזהו, ואז פשוט זה ייתן לנו withdraw, נשלח את זה פה, נלחץ על הלחצן צהוב. שוב פעם, אני לא אעשה את זה עכשיו בלייב, אבל זה פשוט יבקש מכם עוד פעם, אימות של האימייל, תצטרכו לרשום את האימייל, או שפשוט שלח לכם אוטומטית קוד לאימייל, ואתם תצטרכו לרשום 6 ספרות. אחר כך הוא יבקש מכם את הקוד של המאמת של גוגל שמקודם הורדנו, תצטרכו גם שם להיכנס, לרשום את 6 ספרות מהר, לפני שיגמר הזמן כמו שדיברנו, לרשום את זה זריז, ואז אפשר ללחוץ על אישור שליחה, פשוט מאוד, וזהו, והכסף יישלח אחרי דקה-שתיים על הרשת של TRC 20, זה אמור כבר להגיע לחשבון שלו. עכשיו, נעבור לדבר הבא. נכון, אמרנו פה, הוא אמור לשלוח כתובת, איזה כתובת הוא שולח? או שהאם אנחנו המקבלים, מישהו רוצה לשלוח לנו קריפטו. איך אנחנו מקבלים? מצוין. אנחנו נכנסים לפה, אוקיי, שוב פעם, פה היה את הבית, נכנסים פה לארנק, ואנחנו עכשיו רוצים לקבל, אנחנו מהצד המקבל, לוחצים פה על דיפוזיט, לוחצים על דיפוזיט קריפטו, על האופציה הראשונה, מה אנחנו רוצים לקבל, מה אותו בן אדם שמעביר לנו רוצה לתת לנו, אמרנו מקודם USDT, על איזה רשת אנחנו רוצים שהוא יעביר לנו, זוכרים מה בחרנו מקודם? רשת TRC 20, נלחץ על הרשת, ואופה, רואים פה? wallet address, זה כתובת הארנק שלנו, שאותה אנחנו נשלח לו, אוקיי? איך נשלח לו את זה? נלחץ פה, יש לנו פה העתק, ראיתם? וואטסאפ, לא משנה דרך וואטסאפ, או זה אם זה מחשבון לחשבון, פשוט משאירים את זה על העתק, עוברים לחשבון השני, רושמים איפה שצריך את הכתובת, לוחצים הדבק, אבל שימו לב חבר'ה, אני חייב כל פעם שאתם עושים העברה, תבדקו 3 אותיות ראשונות, במקרה הזה זה TMY, ו3 אותיות אחרונות, VAB. שימו לב, למה אם יש פה אות אחת מתפספסת, לא משנה כמה כסף העברתם, לא משנה גם אם דונלד טראמפ ירצה, הכסף אבוד, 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 אז שימו לב כמה פעמים שמעבירים על אותו רשת, אוקיי? כמו שאמרנו פה זה ה-TRC 20, ושימו לב שהכתובת מדויקת, אוקיי? שימו לב לזה כמה פעמים.